משאלה בכיס. כתבה ריקי זקן. יש לי משאלה בכיס, אותה סיפרתי בשקט לאור ירח, רק לדובוני שמח. ודובוני הבטיח שלא יגלה לאף אחד מסביב שיש לי משאלה בכיס. אני ודובוני שמח ואור הירח, כך זה קרה. סיפרתי לדובוני שהתבוננתי החוצה מחלוני. והיו בחוץ הרבה רעשים, וזה חבל, כי מרעשים אני נבעל. ולפתח חצו בלונים את השמיים חיש, ובאותו הרגע קפצה לי משאלה אל תוך הכיס. הלוואי שתמיד יחלוף בלון כאשר אני מציץ מהחלון. כנפיים של מלאך, כתבה ריקי זקן. לאימא, קסינה אימא, ותני נשיקה לחלומות טובים. תני לי טוף, זה מרדים. אחת או שתיים, כך צונחות לי העיניים, ופתאום את אימא עם כנפיים. את אימא עם כנפיים קסומות, היודעת לעוף בתוך חלומות. אמא, יש לך כנפיים, את עפה כמו יונה, ובשמיים אמא, את די קטנה. עכשיו את מבינה, רואה, אמרתי לך, את לא סתם אמא, את אמא, מלאך. לא היית בטוחה שאמרתי שאת יכולה לעוף כמו גדולה. ועכשיו שאת עפה, ספרי, האם אי פעם יהיו גם לי כנפיים כמו שלך? כי יש לך אימא כנפיים של מלאך. פיג'מה של אלופים, כתבה ריקי זקן. נלבש פיג'מה נעימה עם חייכנים בכל פינה. עם פיג'מה כזו על בטוח, נעוף בחלום על גבי הרוח.
והרוח תתגלגל מצחוק כשהיא תראה את חייכני הפיג'מה מרחוק. פיג'מה כזו לבטח, כל חלום רע, אפשר לנצח. עם פיג'מה כמו זו, מלאה חיוכים, כל החלומות הרעים מיד בורחים. אפילו אם פתאום ייכנס לחלומי ענק, גם הוא יראה את הפיג'מה ויצחק. פיג'מה כזו נעימה, עם חייכנים בכל פינה. פיג'מה כזו של אלופים, רק עם פיג'מה כזו, עפים. לילה טוב. מר כוכב וגברת לב, כתבה ריקי זקן. מר כוכב וגברת לב נפגשו לעת ערב. מר כוכב הבהב, קרץ אל גברת לב, לקח ידה והם יצאו להסתובב. גברת לב מחייכת חיוך אוהב, מפזרת לבבות לכל מי שמתקרב. מר כוכב זוהר, כל צעד שלו מאיר כוכב אחר. מר כוכב וגברת לב בשביל מואר צועדים בלי לחשוב על המחר. לילה טוב, היא אמרה לו, לילה טוב, הוא אמר. ילד בחורף, כתבה ריקי זקן. עוד יבואו טיפות חזקות מן השמיים, עוד החורף לא עזב, ישנו שבלול בשדה וזקוף איך הצב. יבוא עוד ברק ויגיע הרעם, וזה לא יבעיל אותך הפעם, כי אתה ילד גדול. הברק יכה ויחלוף. אל תיבהל מן הרוח, הרוח באה להסתובב, ותוכל להקשיב למחשבות היושבות לך בלב. אל תיבהל מן הרוח השורקת, אחרי הסערה יגיע השקט. תראה עוד ברק שיקה ויחלוף, ותשכח שפחדת והכל בר חלוף. עוד יבואו עננים ויסתירו את השמש, או תנסה להמריא אל הקשת. ותשמע את הקשת לוחשת, איזה יום טוב שמתערבבים בשמיים כחול וצהוב. אל תיבהל מענן אפור של חורף, גם ענן אפור חולף.
וכאשר שמש דופקת בדלת, אורחת מכובדת. אל תיבהל, כבר למדת לחבק. אתה ילד גדול. האם הירח יכול ליפול? כתבה ריקי זקן. לפעמים הירח כל כך קטן, נדמה כאילו הוא נשען על ענן. אחר כך הוא גדל קצת ונדמה שיש לו קולב בקצה והוא תלוי לו בשמיים, מתנדנד. האם הירח יכול ליפול? כוכבים לפעמים נופלים, הם משאירים אחריהם אבק, כמו אבק קסמים, הנושא על גבו משאלה, הישר אל הירח. והירח שומע, וסביבו העילה, כמה משאלות יכול להכיל, ירח אחד, אמנם שלם, עגול וגדול. האם הירח יכול ליפול? ומה כשיורד המבול ויש רעם והעננים רועדים בעצמם, הרוח נושבת חזק? מה יהיה עם הירח? מי יחזיק אותו? האם הירח יכול ליפול? את מקומו של הירח איש לא יחליף, לא יחליף דבר, לא את הקיץ ולא את הסתיו. רק אתה ילדי, תתבגר, תטוס לירח אם תרצה. הירח לא נופל, הוא אחוז לא חזק, בחוט קסם, דק דק, שם, למעלה. כוכב לילה, כתבה ריקי זקן. בשמיים יש לילה וכוכבים אוהבים, כל הכוכבים מטיילים בשדה הלילה, וכוכב אחד לא החליטי האם הוא נרדם או נשאר ער יחד איתי. הגעתי עד כוכב והוא גילה שמעט קר לו עכשיו, כיסיתי כוכב בשמיכה שאהב. הגעתי עד כוכב רחוק ולא קשור, וסיפרתי לו באוזן סיפור. תמונה מהיום, עם שמיים של תכלת ועצים ירוקים, הצבעתי על הדשא, על להקת התוקים. והנה מגלשה וקרוסלה ורקפת על הסלע, ילדים וחיות. ושמש זורחת, לפתע שוקעת, על תמונה צונח ערב. וכוכב עייף ולא סגור, אם יצליח להקשיב לסוף הסיפור. מפאה כוכב, נופלות עיניו, כיסיתי כוכב בשמיכה שאהב. לילה טוב, כוכב. לילה טוב.